אנחנו רואים את מיקי ולוסי נכנסות לים. הנה בוי עדיין מחכה פה, קצת בהלם. איזה יופי, הכלבה שוחה. פשוט מדהים. יש מזג אוויר נפלא, יש אחלה רוח. מקבלת ביטחון מהבעלים. בואו נראה לאן בואי הלכה. היא הלכה לבדוק מה עם הדייג, אולי יצא לה איזה דג שם. מיקי ולוסי! מה קורה מיקי? סוחפת אותך אני רואה. איך במים? לוסי, את נהנית? אתה יודע... אתה יודע שיש כלבים שזה המקצוע שלהם, קוראים להם ניו פאולנד. מיקי, כל יום בים? כל יום, 2 קילומטר. תהנו.